We rise on page 20 as we join Rabbi Suzomu together, Mizmor LeDavid. Havla Donai Bnei Elim, Havla Donai Kavod Va'oz, Havla Donai Kavod Shemon, Ishtachav Donai Behadrat Kodesh, Ishtachavu Donai, Ishtachav Donai Behadrat Kodesh, Kol Adonai Al Hamayim, El HaKavod Yirim, Adonai Al Maim Rabim, Kol Adonai Ba'koach, Kol Adonai Behadal, Kol Adonai Shover Arazim, Vaishaber Adonai et Arzei HaLevanon, Vayarkidem Kemo Egel, Levanoni veSirion Kemo Veniremim, Kol Adonai Hosef Lehavot Yesh, Kol Adonai Yachil Midbar, Yachil Adonai Midbar Kadesh, Kol Adonai Yecholel Ayalot, Vayehesof Yearot, Uvechal Kulo Omer Kavod, Adonai Lamabul Yashav, Vayeshev Adonai Melech Leolam, Adonai Oz Le'amo Yiten, Adonai Oz Le'amo Yiten, Adonai Yevarech et Amo Vashalom. You may be seated. We welcome the Shabbat bride with the singing of Lecha Dodi, remembering the last verse that we are going to rise and face the door, vowing to welcome in the spirit and the tranquility and the sense of wholeness and community with the Malka, the Shabbat bride, page 21. Lecha Dodi Rikrat Kala, Penei Shabbat Nekabelam, Lecha Dodi Rikrat Kala, Penei Shabbat Nekabela, Shamor וזכור בדיבור אחד, השמיענו אלך מיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם לתפארת ולתחילה, אחד דודי לקראת קלם, פני שבת נקבלם, לך דודי לקראת קלם, פני שבת נקבלם, לקראת שבת לך ולך, כי היא מקורך ברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה, לך דודי לקראת קלם, פני שבת נקבלם, לך דודי לקראת קלם, פני שבת נקבלם, מקודש מלך איל מלוכה, קומי צאי מתוך החפך, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך מולם, לך דודי לקראת קלם, פני שבת נקבלם, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלם, היתי נריב מעפר קומי,
ליבישי בגידי תפארתך עמי עלו יד בין ישי בית הלחמי קורבה אל נפשי גלם לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלם לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלם התעוררי התעוררי כי בא אורך קומי אורי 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 שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלם לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלם לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לא תבושי ולא תקלמי מה תשתוכחי ומה תחמי בך יחסו עניי עמי וניוונותי רועלתי לם לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה והיו למי ששא שוסייך ולך כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך כמסוס חתן על קלם לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה ימין ושמאל תפארתי ואת אדוני תעריצי על יד איש בן פרסי ונשמך ונגירם לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה בואי בשלום עטרת בעלה גם בשמחה ובסוחרם תוך אמוני עם סגולה בואי חלם בואי חלם לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. You may be seated, turning to page 23, the Psalm for Shabbat, Psalm 92. מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות צדיק כתמר יפרח כארז בלבנון ישגה שתולים בבית אדוני בהסרות אלוהינו יפרחו עוד ינובון בשיבה דשנים ורננים יהיו להגיד כי אשר אדוני סורי ולא עוולת בו. עדותיך נאמנו מאוד לביתך נבע קודש אדוני לאורך ימים. Turning to page 28, we rise for the call to prayer. The Mariv service begins with the Baruch Hu.
be seated. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. ומעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד ברוך אתה אדוני המריב ערבים Amen. Avat olam beit Yisrael. כי הם חיינו ואורך ימינו וכם נהגה יומם ולילה ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. Our bar mitzvah leads us in the Shema Neve'ahavta on page 30. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad Ve'ahavta et Adonai Elohecha bechol levavcha ubechol nafshecha ubechol meotecha והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך ושרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. אדוני אלוהיכם אמת ואמונה כל זאת וכמה ומלכותו ברצון קיברו עליכם משה ובני ישראל לך אנשירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה מי כמוך באלים אדוני מלכותך ראובניך בוקעם לפני משה זה אלי ענו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי יפדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Amen. Page 33, Hashkivenu. ושמור צאתנו בואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. We rise on page 34 for Vishamru. וישמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם אותי לעולם אותי לעולם וישמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם כי 6 ימים עשה אדוני
עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. יתגדל ויתקדש שמי רבם, בעלימה דברה חירותי וימליך מלכותי, בחיי חון ויומי חון, ובחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב וימרו. יהי שמי רבם מבורך, לעולם לעלמי מאיה יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדל ויתהלל ויתהלל שמי דקדושה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירני בעלמה וימרו. The Silent Amidah, page 35 through 38. We remain standing as we turn to page 47 for Vayechulu. ויחולו השמיים והארץ וכל סבם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר בא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים וארץ, מגן אבות בדברו, מחיי מתים במאמרו. האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח לכם, כי בם רצה להניח לכם. לפניו נעבוד ברעב ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מעין הברכות אל ההודעות. אדון השלום מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לעמדו שני עונג, זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רסה ומנוחתנו, קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך, סבנו מטובך ושמחנו בישועתך, ותחל ליבנו לעובדך באמת, והנחלנו אדוני אלוהינו באחווה וברצון שבת קודשך, וינוחו בה ישראל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. יתגדל ויתקדש שמי רבם, בעלימה דברה חירותי וימליך מלכותי, בחיי חון ויומי חון וחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב וימרו. Amen. יהי שמי רבה מבורך לעולם מעל מאיה יתברך.
יתברך וישתבח ויתפעל ויתרומם ויתנשא ויתהדל ויתהלל ויתחלל שמי דקדושה ברכו לעילה מן קור ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואימרו תתקבל סול תכון ובתוכון דכל ישראל קודם אבוכון דבשמיה ואימרו יהי שלום רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואימרו עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואימרו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן Amen. Baruch atah Adonai אלוהינו מלך העולם asher tishanu b'mitzvotav v'ratzav banu v'shabbat kodsho v'yavav ratzon inchilanu zikaron lema'aseh v'reshit ki hu yom tehilah lemikroei kodesh zecher l'tziat mitzrayim kivanu v'achata v'yotanu kidashta mikol ha'amim v'shabbat kodshecha be'ahava u'ratzon inchaltanu Mekadesh HaShabbat. Amen. L'chaim, Josh. It's okay, it's grape juice. You want any more? No, okay. Page 51, Aleinu. Aleinu l'shabeach l'adon hakol, l'atei Malchei Hamlachim הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ ומושב עיקרו בשמיים ממעל ושכנעתו זו בגובהי מרומים הוא אלוהינו אין עוד אמת מלכנו אפס זולתו ככתוב בתורתו וידעת היום וידעת על לבביך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד על כן נקבלך ונאמר וחי אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. So, for those of you who, obviously, for all of us who enjoyed so much listening to Rabbi Suzomu daven this evening, Kabbalat Shabbat, it took us back to a number of years ago when he was with us on a regular basis. If you want more, then you can have more. If you come Monday night, Rabbi Suzomu is going to be speaking Monday night here in the sanctuary around 7:45 to share with us what's going on in Uganda and to present to us all sorts of interesting innovations and advances and things that are happening in the community.
And if you really want more of his davening, then I'm going to suggest that you go to Uganda. It's only a short flight away. Well, actually, that's not exactly true. It's a long flight away. But it is worth the flight. And Rabbi Suzomu will offer you, along with Zipporah, the absolute most wonderful Hachnasat Orchim hospitality that he and his community can offer. And I hope that many of us in this congregation will visit when he has completed the synagogue center, of which we will hear more about on Monday evening. But since many of you want to hear just a little bit this evening, Gershom offered to share a few words with us before we break for dinner. Thank you for having me back. These are one of the few opportunities that I get. And I always praise God for keeping me in life. Shechechianu. I don't get to daven with my teacher, the dean of school, rabbinic school. I don't get many opportunities to daven with my mentor and rabbi and with my good friends. So this is actually a wonderful moment that happens once in a while. And I thank God for enabling me to see all of you. I feel very much at home when I come here, and my wife Zipporah is always jealous when I come. She wants to be here. My children, they want to be here with you. And any opportunity for you to come and visit would be really wonderful. I invite you on Monday to come and hear more about what's going on in the community. I will show some slides and pictures so that you can see my family and the community and what we are doing. And you have always been a support to my community. I will say that everything begins here. Whatever has changed in the community originates from Shomrei Torah. And you are part of all this development and part of all these historical events that are taking place in Uganda and in Africa at large. So I welcome you and invite you again to on Monday so that we can share more stories. And thank you again for accepting me back here. Shabbat Shalom. Gershom, the honor is ours to be able to spend a Shabbos with you. You know, it's very difficult because when Rabbi Suzomu comes to the United States, he comes for primarily business, right? He travels around the country being able to share what we appreciate and take for granted, knowing that we had Rabbi Suzomu and his family with us for 4 years, but so many in the larger Jewish community in the United States don't know that there is a Jewish community in Uganda, don't know that there is a chief rabbi of Uganda, don't know any of the stories that we know. And so he goes to share his story and share his message and hopefully reach out and get support from the larger Jewish community to continue to build and do the wonderful work that he is doing in Uganda. So if you want to hear more, particularly what's happened over the last number of years, please come Monday evening. We conclude services on page 53 with the singing of Yigdal. Are we ready? אלוהים חי וישתבח נמצא ואין עת אל מציאותו אחד ואין יחיד כייחודו נעלם וגם אין סוף לאחדותו אין לו דמות הגוף ואינו גוף לא נערוך אליו קדושתו קדמון לכל דבר אשר נברא ראשון ואין ראשית לראשיתו הינו אדון עולם וכל נוצר יורה גדולתו מלכותו שפע נבואתו נתנו אלא אנשי סגולתו ותפארתו לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את תמונתו תורת אמת נתן לעמו אל
על יד נביאו נאמן ביתו. לא יחריף האל ולא ימיר דתו לעולמים לזולתו. צופה ויודע סתרנו, מביט לסוף דבר בקדמתו. גומר לאיש חסד כמפעלו, נותן רשע רע כרישתו. ישלח לכז ימין משיחנו, לפדות מהקי כז ישועתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך עד שם תהילתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך עד שם תהילתו. Before we wish everybody Shabbat Shalom, a little instruction. First, a thank you to Paula Drebin and Balabus Caterers, who has prepared our wonderful meal for those who signed up for our Shabbat dinner this evening. The Drebin family will be having their meal right next door in the chapel to my left. And the members of the congregation who signed up and are staying for dinner this evening, it's going to be in Hirsch Hall directly behind the sanctuary. So please join us there for a wonderful repast, and then we will come back in together after dinner for an opportunity of learning. Shabbat Shalom.